כשאתה יורד לאזורי מלחמה, א', מה זה, כאילו, אם פוגע בך פצמר, אז מה זה עוזר? אתה חושב הביטוח? תשמע, אם כבר פוגע פצמר, עדיף... מה? שיפגע טוב. שיפגע טוב. שנראה סימנים אם כבר נופל עליי טיל, עדיף שיהיה לי ביטוח, לא? מה? תלוי איזה טיל, תלוי מי שואל, תלוי מתי. יש ביטוח טילים? בטח. אם יעשו. לך יש ביטוח לנהג על הנסיעה? אני לא מדבר על הנהיגה באוטו, נהיגה באוטו אני בטוח שיש לך ביטוח. כי יש מה שנקרא האומנות לעם ששולח למקומות האלה, כבר מקיף את עצמו בכל נושא הביטוח. אני לפי מה שאני יודע, אני לא רוצה חזור חלילה לגרום לאי נעימות, אני מספר, אני מיידע, אין בעיה. אז אתה עובד עם שטס הרבה או שרק עכשיו במלחמה? לא מעט, אנחנו אנשי ידיעת הארץ, אנחנו מורי דרך, שבעקבות המצב הזה נפלה התיירות, נורא, אין. אז אנחנו חוזרים לימי העבר של אינתיפאדה וכל מיני כאלה אירועים שמנעו מתיירים לבוא. אז עצם זה שאנחנו מכירים ועובדים עם הארץ, כי הארץ זה הקרטום לחצוב בו. כן. אנחנו לוקחים אומנים כמוכם לכל מיני מקומות כדי להתפרנס, כי אנחנו עם מה שנקרא יכולים להסיע נוסעים בשכר. אוקיי. טוב, יהיה בסדר. מתי? כשיבוא משיח. בקרוב. טוב. אנחנו כל הזמן בהמתנה.